אולי באמת הגיע הזמן לצאת עם דברים אחרים. אז אני לא הייתי מציע פתאום לבחור את החמודים האלה שאת לא באמת אוהבת אותם, ויהיה לכם אהבה אחרת. אני לא מאחל לך אהבה אחרת, אני מאחל שלך אהבה מרגשת וכיפית ואמיתית. ולכן מה שאני מציע זה לא לחפש מתחת לפנס את המטבע שאיבדת בחושך. זה לא עובד. מה שאני מציע זה לצאת עם גבר שהוא קצת פחות מעניק. נבחרי את זה מכל המעניקים, את זה שהוא הכי פחות מעניק, או שהוא נראה מעניק, אבל הוא לא באמת מעניק. ובצורה הזאת, אולי תקבלי את אותה הרגשה, אבל לא צריך ללכת all the way. דבר שני שאפשר לעשות, זה לשנות טיפה את ההתנהגות שלך. ללמוד להוציא משהו אחר מהגברים האלה. יכול להיות שעם נשים אחרות הם נשארים, יכול להיות שעם נשים אחרות הם בונים משהו אחר. תלמדי לקחת אותם למקום שאת רוצה ללכת, ואפשר ללמוד את הדבר הזה. אז שני דברים. אחד, לבחור פחות מעניין, לא את הכי מעניין. לא את הכי הדבר שלא מתאים לך. והדבר השני, תעבדי על עצמך. תשני משהו בגישה. כן, זה לא פשוט, אבל אפשר. תשני משהו בגישה ביחד מתנהלת עם הדברים האלה. אז שני הדברים ביחד, זה יכול להיות משהו אחר לגמרי. לא מקסים.